תגמור את כל הג'וינט! תגמור את כל הג'וינט! למה סבא? למה? כי לנו לא היה! מי שרוצה שקנאביס יהיה חוקי בשנת 2017, שייתן מחיאות כפיים, בואו נראה מנגד מי, מה ממור, איך זה עובד. מה אתם אומרים, זה יהיה חוקי או לא יהיה חוקי? דברו אליי. לזה אני בטוח שיום אחד זה יהיה חוקי, אבל אז הנכדים שלנו הסתכלו עלינו כאילו אנחנו ניצולי שואה. אבל סבא, אני לא אוהב את הסוף. לא אוהב את הסוף! אני הייתי צריך להכביר את הסוף בתחת! ואז הנכד שלי ירוץ לאמא שלו בוכה, כי צעקתי עליו, אמא שלו תביא לו כזה... אל תכעס על סבא, לסבא היו חיים לא פשוטים. אתה יודע שסבא את השחטות שלו היה צריך להכביר בביצים? אבל הוא אמר לי שבא... נו, אז תבין כמה קשה היה לו! מה שאומר שיום אחד הסטלנים יהיו הגיבורים של העתיד. אתם רוצים לשמוע איך איבדתי את הרישיון נהיגה? כן! זה היה בליל הבנקים הגדול בפרעות 2014. קפצו עליי שני דרדסים כחולים מהסיפור. לקחו לי כוס של הפיפי שלי. הם קראו לזה משטרה. משטרה! מדייקים.